ביה, נתחיל בטקס. הם כבר לא יחלמו, יתחקו, יבכו או יתגעגעו. הם עצרו את היקר מכל בהגנה על המדינה היפה שלנו ועצמאותה. ואנו עומדים דום ומרכינים את ראשנו לזכרם, נפגעי האיבה והטרור. הם הותירו הורים, אחים, חברים, בני משפחה וחלל אחד גדול. ולנו הם השאירו את התקווה. מנהל בית הספר, הגברת ריקה חכימי, תישא דברים. משפחות שכולות יקרות, תלמידים, מורים והורים. טקס יום הזיכרון לחללי צה"ל, שנת השפ, מתקיים השנה באופן קצת שונה. טקס וירטואלי, מצולם, ללא קהל, ודרך מסכי מחשב. לכאורה מרחוק, אבל לא פחות חשוב ומרגש. מבודדים ורחוקים זה מזה, אבל לא לבד. שבעה ימים מפרידים בין יום הזיכרון לשואה ולגבורה, לבין יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ופעולות האיבה. גם בתקופה זו, בנגיף אחד קטן, כפה עלינו ריחוק ובידוד, אנו מחויבים לזכור, לזכור את העוצמה של העם שלנו, עם שידע לצאת מהתופת, עם שבנה את עצמו מחדש, עם שלחם והקים מדינה. ואת המחיר היקר משלמות משפחות רבות, אשר יקיריהם שילמו בחייהם, על מנת שאנחנו נוכל לחיות בביטחון. זו חובתנו, לחלוק להם כבוד, לספר את סיפור חייהם שנגדע בטרם עת, ולחבק את המשפחות השכולות. משפחות שאיבדו את היקר להם מכל. ככה, ביחד, גם אם ממרחק, אבל קרוב בלב. המחיר ששילמנו, ואנו עדיין משלמים, על מנת לחיות במדינת ישראל, הינו כבד מנשוא. בתי העלמין הצבאיים והחלקות השונות, בהם מונח דגלון מדינת ישראל בחצי התורן, עם סרט שחור, הם העדות לכך שעם ישראל זוכר את בניו, ובנותיו חללי מערכות ישראל. תלמידים יקרים, ישנה פינה אחת בבית הספר, המוקדשת לזכרם של הנופלים, בוגרי רמת אביב ג'. אני מבקשת כי ביום שנחזור לשגרה, ותיכנסו לבית הספר, תעיפו מבט לשמאלכם. תקדישו מספר דקות והתבוננו בלוח הזיכרון שבו יש תמונות ושמות. מאחורי כל תמונה יש סיפור חיים, זיכרונות, אהבות, תוכניות והרבה חלומות. סיפור חיים כל כך מלא וכל כך חסר, מאחורי כל תמונה אמהות ואבות, אחים ואחיות. משפחות שאין להן נחמה, אבל לכולם יש אותו סיפור מלחמה. המלחמה על הזכות לחיות בארצנו, בשלווה, בכבוד ובשלום עם כל השכנים. תלמידים יקרים, אתם העתיד של מדינתנו. לכם ניתנה הזכות הגדולה להוביל את ארצנו לחוף מבטחים. עלינו להיות חזקים בדעה וחוכמה. לכבד את ההווה, לדעת את העתיד. יהי זכרם של הנופלים ברוך. אני שולחת מכאן חיבוק גדול לכל המשפחות, לכל התלמידים והמורות. תמשיכו להיות חזקים, מתגעגעת מאוד מאוד, מקווה שנתראה בקרוב. להורדת הדגל לחצי התורן ולקריאת תזכור, אינכם מתבקשים לקום. אביו של חיים, מר מוריס בחר, יאמר יזכור לזכר הנופלים. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר,
אשר חרפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל מי שנרצחו בארץ ומחוץ לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו ויעבל על זיו העלומים. וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה יהיו חללי מערכות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. הקהל מתבקש לשבת. התגדל והתקדש גד, התגדל והתקדש גד. מה גרם לך גד לצאת מאותו טנק מוגן? התגדל והתקדש גד, התגדל והתקדש גד. מה גרם לך גד לצאת מאותו טנק מוגן? עם אלוהים אפרים סידון. עם אלוהים אוהב אותם צעירים צעירים, שיראה להתבונן בהם פה, שלא ייקח אותם אליו. עם אלוהים רוצה להתבשם מיופיים ומנוריהם, שלא יחטוף אותם לשמיים, שישמור כאן עליהם. יש לה הרי את כל הסבלנות, את כל הנצח, את כל העונות, ולנו יש כל כך מעט זמן איתם ליהנות. נראה כמה שנים טובות, תקופה קצרה כל כך, עם הבן, עם הילד, עם החבר, עם האח. זמן קצר, זמן שאול, זמן נוזל, זמן שעוד מעט יחלוף. ביקשתי שנייה לפני שעזבת,
הם באים, שמות, פנים, עיניים, ומתייצבים אל המסדר. הם באים בצעד גברי, חזקים ושזופים. הם יוצאים מתוך המטוסים המרוסקים ומן הטנקים השרופים. הם קמים מאחורי הסלעים, מעבר לדיונות ומתוך תעלות הקשר. גיבורים כאריות, עזים כנמרים וקלים כנשר. והם עוברים אחד אחד בין שורות של מלאכים, המאכילים אותם ממתקים ועונדים על צווארם פרחים. ואני מביט בהם והם כולם שמחים. אלה האחים שלי, אלה האחים. והם פוגשים זה את זה, מזכירים זה לזה, שמות וכלים ומקומות, ומתפרצים פתאום יחד בקריאות כיפק היי. והם פוגשים בקהל הרב רעים וידידים, והם פורצים בשירה ומוחאים כפיים, ומקשיבים להם בהתפעלות כל יושבי השמיים. והפגישה נמשכת יום ולילה, כי חבורה שכזאת לא הייתה עוד למעלה. ואז פתאום שומעים הם קולות מוכרים, בוכים. אלה הבנים שלי, אלה הבנים. ואז פתאום שומעים הם קולות מוכרים בוכים, ומביטים הביתה אל אבא ואמא, אל הנשים, הילדים והאחים. ופניהם דוממות והם עומדים נבוכים. ואז מישהו מהם לוחש, סליחה, אבל היינו מוכרחים. ניצחנו בקרבות וכעת אנו נחים. אלה האחים שלי. אלה האחים. אלה הבנים שלי. אלה הבנים. וככה הם עומדים והאור על פניהם, ורק אלוהים לבדו עובר ביניהם. וכשדמעות בעיניו הוא מנשק את פיציהם, והוא אומר בקול רוטט למלאכיו הלבנים, אלה הבנים שלי, אלה הבנים. דמעות של מלאכים, דמעות שקטות, דמעות יפות ועצובות, סולגות באופק דמעות ומחפשות מה הן מבקשות. כי כשהמלאכים בוכים בעולם אחר, אז בעולם הזה עצוב לנו יותר. כי כשהמלאכים בוכים בעולם אחר, אז בעולם הזה עצוב לנו יותר, עצוב לנו יותר. מדוע הם בוכים המלאכים? אולי בגלל שזה לא קל להיות מלאך בעולם עצוב כל כך. משפחת רמת אביב ג' מרכינה ראש וזוכרת בכאב את בוגרי בית ספרנו שנפלו בעת מילוי תפקידם. נקריא מתוך דברי המשפחות על יקיריהם. גדי ליבסקי נולד ב-16/8/1972, בן שני ללאה ואברהם, אח ליואב, לאוהד ולאופרה. הוא היה תלמיד מצטיין וחבר טוב. כשהיה בתיכון הצטרף לצופי ים והקדיש זמן רב בפעילות התנדבותית במדע והרבה לטייל בארץ.
גדי התגייס באוגוסט 1992 ונשלח לקורס חופשים קרביים, אותו סיים בהצטיינות. הוא נפל ב-22 ביולי 1993 בלבנון, כאשר נפגע מפגיעה ישירה של פגז בעת שרץ לטפל בפצוע. יהי זכרו ברוך. חיים בחר. חיים נולד ב-29 ביוני 1981. בן בכור לצ'לה ולמוריס ואח ליוסי. בנעוריו הצטרף לצופים, השתלב בתפקידי הדרכה והיה רכז בשבט. בגיל 18 התגייס, לאחר שנה וחודשיים בקורס טייס, הפך חיים לשרת ביחידת פלסר צנחנים. חיים היה אופטימי מטבעו, אהב לטייל בארץ, להיפגש עם חברים והיה קשור מאוד למשפחתו. דאג להיפגש עם הסבתות, הסבים והדודות. 10 ימים לפני הפעולה בנהרג הוא השתתף בפעילות בשכם שבשומרון. על פעילות זו הוענק לו צל"ש. חיים נהרג ב-28 בפברואר 2002, במהלך פעולה במחנה הפליטים בלטה בשכם. הוא הוביל את הכוח כפי שעשה בכל הפעולות בהן השתתף. במהלך הפעילות הופעל מטען באחת הסמטאות, וחיים, שהיה הראשון במוביל, נהרג. בן 20 היה במותו. יהי זכרו ברוך. דנית דגן. דנית, בת רחל ושלמה, נולדה בתל אביב בשישי לרביעי 1978. לדנית שתי אחיות ואח. היא הייתה מוכשרת בשירה הצרפתית, ואף זכתה בתחרות ארצית. היא אהבה לעזור לאנשים, לטפל בילדים ובבעלי חיים. לאחר שחרורה מהצבא, החלה ללמוד לתואר ראשון במדעי החברה ברמת גן. כשהייתה בכיתה י"ב, הכירה את חברו של אחיה אורי. השניים התאהבו, ואחרי 6 שנות חברות, תכננו להינשא בחודש מאי. כחודשיים לפני החתונה, ביום שבת, ה-9 במרס 2002, יצאו בני הזוג יחד עם חברים לקפה מומנט בירושלים. בשעה 10:30 פוצץ עצמו מחבל מתאבד בבית הקפה. דנית ואורי נהרגו במקום. בת 24 במותה. יהי זכרה ברוך. אלינור ערבי. היא נולדה בשלישי לשישי 1983. בת לדינה ולדודו ואחות לשוקי. בקסמה ובנשיותה הקורנת שפתה את לב כל סובביה. הייתה חביבת המורים והמנהלת, רודפת צדק וחותרת לאמת שהייתה תמיד נר לרגליה. התגייסה לצבא בשנת 2002, ועם תום שירות החובה חתמה קבע ושירתה בתפקיד של אישה. היא נפלה בעת מילוי תפקידה בשנת 2005, בת 22 במותה. היא זכרה ברור. גאל גרנטי. הוא נולד בתל אביב, ב-9 בספטמבר 1993, תלמיד מצטיין ואהוב. בצבא שירת במגלן וזכה במקום הראשון בתחרות קרב מגע. קאי תמיד ראה את הצד השני, הבין והרגיש את עמיית הלב של מי שעומד מולו. ותמיד העדיף את דרך השלום, האחווה והרעות. גאי נהרג במבצע צוק איתן בעזה ב-30 ביולי 2014. בן 21 היה במותו. כשתחשבו על גיא, זכרו את טוב ליבו. השמחה, החמלה, הדאגה לחלש, הנחישות ואומץ הלב שלו. יהי זכרו ברוך. אתה שם בכל אלה דואם.
גם הם לא יפרידו בינינו ילדי הקטן. ואפשר לנסות ולחייך, לאהוב וללכת קדימה, ובסוף ניפגש ונשוב להיות ילד לאבא ואימא. אך מתי יאיר לפיד? הם לא יגיעו לקונצרט הגדול של האהבה למרות שהם למדו את כל המילים והצלילים. שהאורות ידלקו והלהקה תעלה לבמה, הם לא יהיו שם להדליק נרות לבנים. הם לא יסעו לטיול המדבר והרוח, התקליט הבא של פוליקר עבורם לעולם לא יולחן. 100 שנות בדידות? יישאר פתוח. הם לא ידחו למועד ב' כבר שום מבחן. לובשים את מדי האבן, עומדים תמיד בדום. המחלקה תעבור לנוח. היא לא הולכת לשום מקום. כשהם מתים, אנחנו זוכרים את מי שהם היו. אבל הכאב האמיתי הוא בגלל מי שכבר לא יהיו. לא יוולד להם אף פעם שום ילד. הוא לא ילמד ללכת, ובעיקר לא ליפול. הם לא יודעו שיגיעו ולא יודעו שלא. ואל תשאירו להם במקרר שום דבר לאכול. הם כבר לא ישקרו שהכל בסדר. הכסף מספיק ולא צריך כלום. מכל הגדוד רק הם לא יחזירו ציוד. אבל אל תדאגי אמא, הם לא ילכו לאיבוד. כשהם מתים, אנחנו זוכרים את מי שהם היו. אבל הכאב האמיתי הוא בגלל מי שכבר לא יהיו. כל עולמו בארץ
עד אתמול הוא היה הנער המטולטל, עוד זה עם השר החלק, שאוהב לצחוק ולספר בדיחות. זה הרציני שחושב לעצמו מחשבות. עוד אתמול שלח הודעה לאמא וציוץ קטן לאבא. סיפר שהוא קצת מצונן, ואם אפשר שתכין לו מרק. עוד מעט הוא מגיע, אבל עכשיו הוא כבר לא. הוא כבר לא. שיר ישן או שן, שיר של חיילים שחוזרים אחרי הקרב. שיר של אהובה מחכה לך, מי שהוא שר את זה קודם, זהו שיר אחר. חמוטל בן זאב. בואו נאמין בעולם טוב יותר שאפשר לחיות בו יחד. נקבל זה את זה, נוותר, נתגבר, נחיה בשלום, לא עוד פחד. בואו נאמין בשיתוף פעולה. נקשיב, נתחשב ונישא תפילה לשלום, לשלום שבינינו. בואו נאמין בעולם טוב יותר, של כבוד הדדי ושל יחד. שנקום אל בוקר חדש ואחר, נחיה בשלום, לא עוד פחד. בואו נאחל שכאן ועכשיו נזכה לשמחה, לפיוס, לאחווה ולמה שרק נייחל לו. בואו נאמין, כי ביני לבני וביני לבין כל השאר צריך להקשיב לקול הפנימי, למה שחשוב ויקר. בואו נאמין בקירוב לבבות שהאושר נמצא בידינו.
יש מקום לכולם, ונמשיך לקוות שהטוב הוא כבר כאן ואצלנו. כאן השמיים הם שלי, כאן אני מרגיש כמו שאני, רוצה לחיות, רוצה להיות בין התקוות שמשתנות. כאן השמיים הם שלי, כאן סיפרתי את סיפור חיי, כאן אני נושם את אוהביי, להתאכזב, להתעצב ולנצח כל כאב. כאן סיפרתי את סיפור חיי, רק השמיים מעליי יודעים קצת לפניי, לאיזה בוקר חם, לאיזה בוקר קר, נתעורר מחר. רק השמיים מעליי שומרים עלייך ועליי, ובגללם אני ומתחתם אני עדיין שר. רק השמיים מעליי יורדים קצת לפניי, לאיזה בוקר חם, לאיזה בוקר קר, תעורר מחר. רק השמיים מעליי שומרים עלייך ועליי, ובגללם אני ומתחתם אני עדיין שם. שירת התקווה. כל עוד בלבב בנימה, נפש יהודי הומיה, ולפתי מזרח קדימה, עין לציון סופיה. יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה תש"פ. נאחל בריאות, שגשוג, שלום ואחווה.